פעם אמא של נרקיס. כי את... הלו. ככה לא סופרים. היי אמא של נרקיס, מה המצב? מה קורה? עוד פעם קרן? לא, היא עכשיו בחזרות. היא בחזרות עכשיו. ברור שהיא אכלה ושתתה. לא, היא למעלה, היא עושה חזרות. לא, אל תדאגי, היא לא עושה לאורנה בעיות, היא אוכלת, היא שותה. כן, היא מסיימת עוד שעתיים. כן, היא למעלה. הכל בסדר, אל תדאגי, לא עונה כי הפלאפון שלה על שקט. טוב, בסדר. עוד שעה ככה נסיים. יאללה, ביי. נראית! הלו. כן, מה שלומך? לא, בסדר, נרקיס, בסדר גמור, מה נשמע? מה, את לא מצליחה לתפוס אותה? לא, אני ראיתי אותה לפני זה, בסדר. כן, התעודות. בסדר, תעודה בסדר, יש מה לשפר. מה זה מה יש מה לשפר? יש, תמיד, רגע, שנייה, ממתינה. תמיד יש מה לשפר. תמיד יש מה לעשות. בכלל, אני חושב שאנחנו צריכים לדבר קצת על התפקוד של נרקיס. מה זה התפקוד? קצת, כל מיני עניינים. יוצאת בלילה, פעם אחת כמעט הגיעה לבריכה עם חברה, עושה כל מיני שטויות. בסדר, ילדה מגיל ההתבגרות, אבל אתה יודע, לצאת בלילות וכאלה, בלי אישור, צריכים לדבר על זה. כן, נקבע, אז נקבע היום יותר מאוחר, אנחנו נדבר, אני צריך פה לסגור איזה משהו ואנחנו נדבר. גם כל מיני קצת עניינים, לא לומדת, לפעמים לא מתעוררת בבוקר, לא מגיעה לשיעור, לא משהו מלחיץ. בקטנה, אנחנו נדבר על זה, נפתור את זה. כנראה שיש לה עונש, כנראה שהיא תצטרך להישאר פה חופש הגדול איזה חודש. על כל מיני בעיות שעשתה, אבל לא רציני, נדבר על זה. קצת נזקים בקבוצה וכאלה. מה? שבירת חלונות, התעצבנה יום אחד, כעסה, התחילה לשבור חלונות בקבוצה, דלתות, בסדר, אבל בקטנה, נדבר על זה. תגיד, מה? את מגיעה עכשיו? לא, עכשיו אני לא יכול, אל תלחצי, זה בסדר, היא תחזיר. 10,000 שקל בערך, משהו כזה, לא יותר מדי, לא רציני, נזק של בערך 10,000, 15,000 שקל. בפנימיה, כן. רגע, שנייה, יש לנו מתינה. כן. טוב, אנחנו נדבר, יש לי פה שיחה חשובה. יאללה, אז יותר מאוחר. ביי, בהצלחה, ביי. אני לא יודע, לא ראיתי אותה מלא זמן. היא לא... פעם האחרונה שראיתי אותה היא נראתה כמו מקל, היא לא אוכלת כלום. היא לא שותה, היא לא מכניסה שום דבר לפה. נשבע לך קרן, אני לא יודע, לא ראיתי אותה מאז. הלו. קרן? אבל אני לא יודע מה איתה, לא ראיתי אותה כבר שבוע, לא אוכלת, לא שותה. כן? הפסקות, עניינים, אבל... לא יודע, ילדה הייתי איתה עכשיו בהצגה, היא פתאום נעלמה, אני לא יודע מה להגיד לך. אני פה בודק שמן מים, כן. באוטו, כן. לא יודע, את רוצה שאני אעשה סיבוב באוטו, אני אחפש אותה? יש מים, כן. אני אומר, כן, הילדה נהייתה מוזרה, לא שמעתי ממנה כבר כמה ימים. לא יודע, פעם הייתה מדבר איתה בפייסבוק כמה דקות טובות. היום היא אומרת שלום, ופתאום היא מרחפת כאילו היא... לא יודע, את יודעת. לא נעים להגיד מה היא, את יודעת. טוב, אם אני אשמע ממנה, אני אדבר איתה. ביי כפרה, ביי. יפה. אני הבאתי לה את המשהו. כן, היא גם שוטטה. היא מקסימה כמו כל הזה. כן, פשוט הפלאפון שלה אצלי, כי היא עכשיו על הבמה. כן, הכל בסדר גמור, אין לך מה לדאוג. טוב? איתי. טוב, בסדר. ביי, יום טוב. ביי.
נרקיס ילדה טובה ואין לי שום בעיות. אני יודעת, נכון, אמא תמיד דואגת. נכון, צודקת בהחלט. אוקיי, אני אשמור עליה, אל תדאגי, כמו שאת רוצה. טוב, מותק, שיהיה לך אחלה יום הולדת. ביי. היי קרן, מדבר נתי מהכפר הירוק, כן, רכז השפעה, מה שלומך? בסדר גמור. תשמעי, רציתי ככה לדבר על נרקיס, המצב שלה בזמן האחרון די על הפנים. לא לומדת, לא מגיעה בקושי ככה בבית ספר, במגמה. יונתן לא מרוצה ממנה. המורים כל הזמן ככה באים אליי, מתקשרים, מה קורה עם נרקיס, איפה היא, הציונים שלה לא טובים. אז מה אנחנו עושים בדיוק? כן, האמת שאני חשבתי על קטע של להשאיר אותה עוד שנה בכיתה י"א, אבל אני מבין שהיא בכלל לא תהיה פה, אז ככה שזה לא, אוקיי, לא רלוונטי, אבל אני אומר שאם היא הייתה פה, הייתי משאיר אותה עוד שנה בכיתה י"א. זה לא היה מזיק לה, זה היה, כן, זה היה כאילו רק טוב עושה לה, וזהו. כן, לא, בסדר, אוקיי, אבל בסדר, אל תבכי. לא צריך לבכות, זה בסדר. תשמעי, זה קורה הרבה, אומנם כאילו, כזה גרוע עוד לא היה לנו כמעט, אבל זה קורה לפעמים, את לא צריכה לבכות. כן, אני חושב שככה איזה עונש חינוכי, משהו כמו לקחת לה את הטלפון, שלי לא לדבר עם חברים, לקרקע אותה ככה לבית לאיזה חצי שנה. אני חושב שזה יהיה טוב. כן, זה יהיה טוב, זה יעבוד. בסדר. כן. אוקיי. לא צריך לבכות אבל, לא צריך לבכות. המצב מאוד גרוע, כן, אבל תשמעי, בסך הכל, אוקיי, אז היא תהיה בסוף, היא תהיה ספרית, מניקור, פדיקור, זה בסדר. אוקיי. בסדר גמור. טוב, אז אנחנו נהיה בקשר. תודה רבה. תודה. כן, גם לך. תודה. ביי. תהיה לך ציצור שלי. כן. אתה תתחנן לציצור שלי. חס וחלילה. עם הקול שלך לא הייתי רוצה ציצור כזה. תאמיני לי שהרבה רוצים. לא. בעיניי. לא בכלל. זה הציצור שלך. בלי נדר. טוב, כפרי. אבל יהיה לך שלישייה. אללהו אכבר. לא, לא תוכל לדבר. וואלה. אבל את מיטרית. דבר איתי קרוב, פלט. מה פריט? וזהו. בלי עין הרע. טוב, אז אנחנו נדבר. פיצה חום מצל. ביי. שימי לך פה שום. הלו. קרן, מה שלומך? כן, היא בסדר, אל תדאגי. כן, היא אכלה, היא שתתה, הכל בסדר. מעולה. היא אמרה שלא תטרידי אותה בזמן הקרוב, היא עסוקה. טוב. נרקיס, היא אמרה שתחזרי מוקדם, ואל תאחרי. טוב, בסדר. יאללה, ביי קרן, ביי. לילה טוב. ביי. שומע? ראינו שנרקיס מתקשרת אליי בהפסקה, אבל אנחנו לא יודעים מה יש. היא בלחץ, שאין דברים כאלה. לא חבר שלך. מה אני אגיד לך? הנה, עכשיו הם תפתירים. גם כן את ההרציאה הזאת, אני מדבר איתה. הלו. כן, מה העניינים? אל תדאגי, אוכלת, הכל בסדר. כן. אני לטעמי די הרזתה בזמן האחרון, אבל דניאל אומר שהיא בסדר. היא השמינה. מה אני אגיד לך? אני חושב שהיא הרזתה הרבה. איזה הרזתה? אתה לא רואה איזה צמיג נהיה לה? מה, אתה לא רואה? טוב, אז אל תדאגי, תחזור מוקדם. עכשיו יש לה תימנים. יאללה. ביי מאמי, ביי. הכל כפרי, לא סתם, אבל לא לאונס. אז הוא
אולי ניסע לנאפי? כן, גברת בינוני. כן, הבת שלך עובדת מצוין. כן. לא, הטלפון שלה סגור, אין מה לעשות, היא לא יכולה לדבר איתך. אכלה, בטח אכלה. אכלה בלי סוף. שתתה, אנחנו דואגים לה בצל, היא יושבת בצל. שלא תעבוד קשה? טוב, אין בעיה, אני אדאג שהיא לא תעבוד קשה. כן, אתן לה, אני אוציא אותה מהשירותים שתעבוד רק על הניקיון של הדשא, אין בעיה. בסדר גמור. לא, אין לך מה לדאוג, היא בסדר גמור, כן. קצת חוצפנית, אבל בסדר. צועקת על האחראים, כן. מרביצה להם קצת, אבל לא, אבל הכל בסדר, כן, היא בסדר גמור, אין לך מה לדאוג. יופי. נשיקנקי, וחיבוק, ומזל טוב, ואת האמא הכי מדהימה בכל העולם הזה. אני יודעת שלפעמים אני לא מראה את זה, אבל את חשובה לי מאוד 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 מאוד, ואני שרופה עלייך, ואת הכי מדהימה בעולם הזה, וזהו, רק בשביל שתראי עד כמה אני אוהבת אותך, אז ארגנתי כאן איזה כמה חבר'ה כאלה שאני יודעת שאת אוהבת אותם, שהשירו לך כזה, זה שיר כזה מגניב, אז יאללה, עכשיו. אמא או אמא, חמי